היי לכולם. היום אנחנו צוללים לאחת התעלומות הכי מרתקות שיש. אבל מה באמת קורה בתוך הראש של תינוק שרק נולד? יש שם מחשבות, רצונות, העדפות. במשך שנים, המדע התייחס לזה כמו אל קופסה שחורה. אבל אז הגיע ניסוי אחד, גאוני בפשוטותו, שפשוט שינה את כל מה שחשבנו שאנחנו יודעים. אז בואו נחשוב על זה רגע. איך בכלל שואלים יצור כל כך קטן, שעדיין לא מדבר, לא כותב, אפילו לא יכול להצביע, מה הוא חושב? מה הוא רוצה? זו הייתה השאלה הענקית שעמדה בפני חוקרים במשך עשרות שנים, והתשובה, מסתבר, הייתה חבויה במקום הכי לא צפוי. אז בואו נתחיל. החלק הראשון שלנו הוא החידה הגדולה. איך מפענחים את מה שקורה בתוך מוח של ילוד? תראו, במשך רוב ההיסטוריה תינוקות נחשבו למשהו פסיבי. מין לוח חלק שבעיקר אוכל, ישן ועושה קולות. הרעיון של התינוק בין כמה ימים יכולות להיות העדפות, זיכרונות מהרחם או היכולת לבצע בחירה בכוונה תחילה, זה נשמע כמעט כמו מדע בדיוני. פשוט לא היו כלים לבדוק את זה. וכאן הסיפור שלנו מקבל טוויסט גאוני, כי הפתרון לחידה הזאת לא הגיע ממכונת MRI משוכללת, אלא מהדבר הכי בסיסי בעולם של תינוק, מהמוצץ. אז תכירו את הטכניקה ששינתה הכל. קוראים לה יניקה בעוצמה גבוהה, או בקיצור APES. וזה רעיון מבריק, לקחת את רפלקס היניקה, משהו שתינוקות עושים באופן טבעי, ולהפוך אותו לכלי תקשורת. בעצם, להפוך את היניקה לדרך של התינוק להצביע ולהגיד לנו מה הוא רוצה. אז איך זה עובד בתכלס? זה פשוט להפליא. לוקחים מוצץ מיוחד ומחברים אותו לחיישן לחץ. החיישן הזה מודד כל הזמן את המהירות והעוצמה של כל מציצה. והנה הקסם, מגדירים מראש שתבנית יניקה מסוימת, נגיד יניקה מהירה וחזקה, תפעיל צליל. פתאום לתינוק יש שליטה מלאה על מה שהוא שומע. הדימוי הכי טוב לזה הוא מין ג'וקבוקס שנשלט על ידי התינוק. אם התינוק רוצה לשמוע שיר מסוים, כל מה שהוא צריך לעשות זה למצוץ בצורה הנכונה. פתאום, ליניקה שלו יש משמעות, היא הופכת להיות הבחירה שלו, הקול שלו בעולם. ועכשיו, בואו נראה איך השתמשו בכלי המדהים הזה באחד הניסויים הכי מפורסמים והכי חשובים בתחום, ניסוי קול האם, שפורסם ב-1980. הבחירה שהציבו בפני התינוקות, שהיו ממש בני ימים ספורים, הייתה פשוטה. בצד אחד, הקלטה של אמא שלהם מקריאה סיפור. בצד השני, הקלטה של אישה זרה שהם מעולם לא שמעו, מקריאה את אותו סיפור בדיוק. המטרה הייתה לגלות, האם יש להם העדפה, והאם הם יהיו מוכנים לעבוד קצת כדי לשמוע אותה? אז חוקי המשחק היו ברורים. התינוקות יכלו להפעיל כל אחד מהקולות, פשוט על ידי שינוי קצב היניקה. למשל, אם התינוק היה מוצץ מהר, הוא היה שומע את אמא. אם הוא היה מאט את הקצב, הוא היה שומע את האישה הזרה. והנקודה הכי חשובה פה, השליטה הייתה 100% בידיים, או יותר נכון בפה, של התינוק. אוקיי, אז הבמה מוכנה, הניסוי יצא לדרך, כל מה שנותר זה לראות מה התינוקות יחליטו. והתשובה הייתה פשוט מדהימה. השאלה הגדולה היא זאת, עבור איזה קול הם היו מוכנים להתאמץ? את מי הם באמת רצו לשמוע? והתוצאות היו חד משמעיות, בלי שום מקום לספק. התינוקות הראו העדפה מוחצת, גורפת לקול של אמא שלהם. הם לא רק אוהבו אותו יותר, הם שינו באופן אקטיבי את ההתנהגות שלהם כדי לשמוע אותו עוד ועוד. וזה, חברים, העניין המרכזי. זאת לא הייתה סתם העדפה פסיבית. התינוקות ממש למדו את הכללים. הם הבינו אם אני מוצץ ככה, אני מקבלת את הקול המוכר והמרגיע הזה, והם עבדו קשה כדי לייצר בדיוק את הדפוס הזה. זו למידה מכוונת, רצונית, בפעולה. החוקרים עצמם סיכמו את זה במשפט פשוט וכל כך עוצמתי במחקר המקורי. התינוקות למדו כיצד להפיק את קול האם, והפיקו אותו בתדירות גבוהה יותר. סוף ציטוט. כל כך ברור וכל כך עמוק. אז אוקיי, הם מעדיפים את אמא. מה הסיפור הגדול? למה הבחירה הקטנה הזאת של תינוק בין כמה ימים היא כל כך משמעותית? בואו נפרק את ההשלכות האדירות של זה. הניסוי הזה הוכיח בבת אחת כמה דברים מהפכניים. קודם כל, שלתינוקות יש העדפות ברורות מהרגע הראשון. שנית, שיש להם זיכרון, הם זוכרים צלילים שהם שמעו עוד מהרחם. שלישית, ואולי הכי חשוב, הם לא יצורים פסיביים, הם לומדים פעילים שפועלים מתוך רצון. ורביעית, שהבסיס לקשר העמוק בין אם לתינוק כבר קיים שם ממש ברגע הלידה. זה פשוט לא יאמן, איך ניסוי אחד, פשוט כל כך בעיצוב שלו, שינה לגמרי את כל מה שהבנו על תודעה אנושית.
הוא הראה לנו שהאורות בפנים דולקים הרבה יותר מוקדם ממה שמישהו העז לדמיין. העולם הפנימי של התינוק הוא עשיר, מורכב ופעיל מהשנייה הראשונה. וזה משאיר אותנו עם מחשבה אחרונה, מסקרנת במיוחד. אם לזה מסוגל תינוק בן יומו, לזכור, להעדיף, ללמוד באופן פעיל ולבחור, תחשבו על זה. מה עוד קורה שם בפנים, בתוך המוח הזעיר והמופלא הזה? תודה שהצטרפתם אלינו.